הברית, בחור חתיך ומוכשר שפגשתי מנגן ושר על רוטשילד, ישר שראיתי אותו, אז אמרתי, וואי, יש מצב שהוא הולך להיות בעלי, לפעמים כאילו רואים את זה. טוב, אז אחרי זה הוא הזמין אותי לדייט, אחרי כמה ימים, ועד ישר שנפגשנו, זה הביא לי חיבוק, ובחיבוק, אמרתי, שפשוף גב לא ברור כזה, לא חשוב, אז המשכנו אחרי זה להופעה שסידרתי לנו בצוותא, הופעה מוזיקלית חינה, ואני מאוד נהניתי, וכל זמן צחקקתי, ואז הסתכלתי עליו, ואני רואה שהוא די בוהה ועצוב, ואז שאלתי אותו, אוי, לא, הכל בסדר, אתה נהנית מההופעה, משהו, ואז הוא אמר, האמת שכן, אני אמליץ לכל החברים שלי, טוב, אולי ככה הוא נהנה, אני לא יודעת מה, אחרי זה הלכנו לאכול, ואז הוא שאל אותי, מה זה איולי? אז אמרתי לו, אם זה איולי, פה חשדתי קצת, ואז אמר לי, אוי, יש לי בטן רגישה, אז הבנתי שיש כאן פוטנציאל גזי, פחות, שמחתי לשמוע את זה, בכל אופן, הדייט המשיך בהרבה מבוכה, ושהוא הסיע אותי הביתה, והתקשה מאוד להיכנס בין שני עמודים של החנייה, שם בכלל ירד לי ממנו, ואז שראיתי את הסמן נהג חדש, אז ממש ירד לי. זה פסה.